בחיים אני כל כך רעב. גם אני אוהב איפה שרמוטה. עכשיו התחילו לעקוב אחרינו כמה אנשים. בכללי, מאז שהגענו לאילת, אנשים פה הסתכלו עלינו מאוד מאוד מוזר. איזה חתיכת אמור. נע, סתכל על המצלמה. התחלנו. נע, סתכל על המצלמה. התחלנו. בוא'נה, יש לך אחלה מצלמה. אני הולך להשתמש בה בתוך... התחלנו. חברים, התחלנו. וואי, אחי, אני רוצה אייפון. תהיה שם. That is a very beautiful place. Okay. And You have a soldier. okay. You have a What? Shut the fuck up, eh? טוב, עכשיו אנחנו ירדנו מהאוטובוס, אנחנו בדרך לדירה, הדירה מאוד קרובה. נעדכן אתכם. וזה מה שקורה בחדרי חדרים. בחיים אני כל כך רעב. גם אני אוהב איפה שרמוטה. זה יכול להיות טריילר לבלוג, זה כאילו אתה במסע. בשר, חלב, מה אתה רוצה לדבר? אני בשרי, אני בשרי. עוד פעם, מה? תגיד איזה מתאהב בדת שלי, סבבה? אני יודע לי לדבר. עכשיו, אני יודע לי לדבר. הראית לי אותה. עכשיו, המשפחה שלה זה קצדה. זה קצדה. זה אומר שהם כאילו קשורים. אם אתה לא חרדי, אחי, ואתה עושה דברי תורה על בשולחן, אין לך סיכוי כאילו. אין לך סיכוי, הם מעיפים אותך. אוקיי. היית מנסה תלוי את כמה אני אוהב אותה. אבל אם ההורים שלה, נגיד אתה הולך אליה לשבת, אוקיי? אתה הולך אליה לשבת, ההורים שלה אומרים לך, תעשה דברי תורה. עכשיו אתה רוצה לעשות דברי תורה, אתה לא יודע. לומד לפני השבת, אתה יודע זה הולכים לעשות. כן? אתה מכין לעצמך שיעור. דבר ראשון, כן, אתה מכין לעצמך לפני, כאילו, לגרוע מכל. אתה אומר שבת על סליחה, לא לך טלפון בורא בשירותים, חוזר. מצלמת. אז עוד פעם. צריך עוד אחד. תן עוד אחד, יאללה, נו, נצלם עכשיו. לא. יאללה, אני התחלתי את הוולוג. תהיה משוחרר. יפה דווקא. יפה. נו. כאן? מאיר, הכפתור למעלה? את זה למעלה וזה נופל לך. יש לו שרבן. טוב. מאור וקאבה בסוף לא אכלו את הפיצה. הם החליטו לקנות אוכל ולהכין בדירה עצמה. עכשיו התחילו לעקוב אחרינו כמה אנשים. בכללי, מאז שהגענו לאילת, אנשים פה הסתכלו עלינו מאוד מאוד מוזר. ואני ויאר שמנו לב לזה מאוד. תחזיק אותי חזק. קיצור, זה היה מאוד מוזר. הרגשנו בהתחלה, אולי לא יודע, בגלל שאנחנו חדשים פה, נכון? בהתחלה שהגענו לפה אז כאילו... מלחיץ עכשיו הרכב הזה בשלושת האנשים השחורים. כן, אז אנשים התחילו לעקוב אחרינו. אבל אל דאגה, אנחנו נתמודד. טוב חבר'ה, אנחנו הולכים לישון. תגידו מה יש לך? אני צריך לקום מחר, 4 שעות. לקח את הבלוג יותר חזק ממני. 5 שעות. יאללה, חבר'ה. לילה טוב, יום ראשון באילת. תגידו שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. מה קורה?
בוקר טוב חברים. שלום לכם חברים, כאן שר קלידו בעוד סרטון חדש, ויאיר פה. מכור לטלפון, כולו פה מכורים לטלפון, תאמינו לי, זה לא נורמלי, זה לא נורמלי מה שהולך פה, באמת. על הבוקר, לא נורמלי בכלל. שפן. אוקיי, חפר. אנחנו נמצאים כאן באילת, עיר הבירה של הדרום. עד כה נהנינו אתמול, קמנו היום לבוקר חדש, מרענן. כאן כמו שאתם רואים, תקנו חברים, שונית, אלמוגים. אנחנו הולכים לצלול לבפנים, ואולי אם נצליח לפנות לכם ולהביא אותו לבית. אם אתם רוצים דג אחד, תכתבו לנו בתגובות איזה דג אתם אוהבים ונביא לכם אותו. איפה זה? בבית כזה, יש לך חתיכת דפוק, דיסלקט בו. זוז! רוצה שאני אשחק במפה? מה זה את הדירה? איפה המפתח? בדרך עכשיו לדקטלון, הולכים לנסוע קצת בקורקינט, לעשות דרינג ואנחנו בדרך לספר לכם את הסיפור שלנו. הלכנו לצלול, תקשיב, הייתי במטרה אחי, היום הולכים להציל את נמו. לא מצאתי את נמו. ללכת לדרך יותם אחי, אבל איפה שהבאז אחי. 2,000 years later. לא מכירים את החברים? לא, קבא. מה אתה עושה? זה אוף? סע! שלי, בגלל זה אני אומר לך, סע. A few moments later. Tomorrow. מה קורה אבא? אבא, תקשיב שנייה, אני מתחיל רק מסיבה, אני צריך כסף, תעביר לי עכשיו כסף. טוב, אנחנו הולכים לשתות עכשיו קצת וודקה, לפני היציאה שלנו. לאיפה הולכים חבר'ה? אחרי מסיבה, התחלנו. יש אמונה כפה. לא משנה. הצלחתי. אין אמונה. אין אמונה. הנה הערך שלנו, נרדם. חבר'ה, לילה טוב, תראה מחר, זהו אחי, נועם, איך היה לך בעצם במסע? פעם ראשונה שלי באילת. עשינו מלא, היה כיף רצח. הילה, אם את רואה את זה הילה, עשיתי לו דיכאונית. הכל טוב, איך לישון, אנחנו יודעים שלא שעות 48 שעות, אבל איך לישון? חוזרים מאילת עם שלל עצום בידיים. Romantic, and me fun just, she says I'm Mr.